כמו שהרב ידע. הרב למד פה מאה פעמים. שש, למד ולמד וחזר ורואיד עם פעם ראשונה למד. עוד פעם, קרה כל החיים. הדייזי ידע כל התורה שלה. אף פעם לא נשבר. ילדים לא מבינים כמה אני מדע, איך הוא התחיל? מה, הוא היה ילד בגיל שלהם. הוא רק אהב ללמוד כל היום, למד ולמד. לא עניין אותו שום דבר. הוא היה ילד כמו כל הילדים. אל תחשבו. אבל הוא נורא נורא רצה לדעת כל התורה כולה. עוד לא אמר אבא ואמא, אז אבא שכבר לימד אותו את הסדר של המסכת, רוחס, פד, מים, שילם, הוא שר לו. הוא חלף. לפני שהוא אמר אבא, אני חושב. אבא ואמא. לפני שהוא אמר את תיאור הציבור לנו מוישה, הוא כבר ידע את המסכת של המסכת. אז הוא אמר שם, למה אבא שלו עשה לו את זה? כי אבא שלו רצה לתת לו חשב שצריכים רק כל הדעת. גם זרועים, גם תארת, גם פושעים, לכן כל החיים. את זה אני עוד לא יודע, את זה אני עוד לא יודע. אני יודע את כל התורה. שמי הזו שתהיו תלמידי חכמים גדולים מאוד. פשוט לא מהר, אני צריך ללכת עכשיו למין.